קרה לך ביד? כלום. קרה משהו, נו? קיבלתי מכה. איך? סתם. איך היה היום בכיתה? בסדר. אוי, לא. בטוחה? אמרתי שהיה בסדר. בדיוק. היית אומרת שהיה גרוע, הייתי יכול לנסות לעזור לך, לשפר לך את המצב רוח, אבל את בסדר. אפשר לעזור למי שבסדר. אתה לא מצחיק. לא באמת, בסוף את... תתחיל ציפיות שאני יכול לעזור לך. בסוף תתאכזבי נורא. בסוף אותי, לא יודע. בסדר גמור. מה קרה? סתם, עזוב. נו? הבנים סגרו אותי בהפסקה הגדולה בשירותים. מה, הם מפתח? לא, הם החזיקו את הידית של הדלת חזק למעלה. ואז אלון ועדי שרו הבן המטומטמת, תינוקת ילמי. ודולב אמר שרק אם אני אבקש בקול רם, הם יתנו לי לצאת. את ביקשת? לא. כמה זמן היית שם? עד שאמורה על כמה מדרגות. סיפרת מה קרה? לא. אולי תספרי לי אמא שלך, תדבר עם המורה, זה קצת מוגזם, לא? דבר, את לא יכולה לא לדבר עם אף אחד בנצח. בוא נשאר עוד. בואי, נו, שמש שוקעת כבר. בואי, אם שלך תגיע הביתה לפנייך, תחשוב שקרה לך משהו, תחפש אותך. היא לא חוזרת הביתה. קרה משהו עם אמא שלך? לא. חבר שלה? לא. למה את לא רוצה ללכת הביתה? אני רוצה להיות רק איתך. ואני רוצה להיות איתך, ואנחנו לא יכולים להישאר פה כל הלילה. למה לא? ככה, כי את צריכה ללכת לבית שלך, אני לבית שלי. אני יכולה לבוא אליך? לא. למה? כי זה אסור. אני לא אספר לאף אחד, אני מבטיחה. אני מצטער. אני לא חוזרת הביתה. אין לך ברירה. בל!
רוצה שאני אלווה עוד אחד לבית? לא. אני אחכה איתך עד שאימא שלך תבוא. או שאפשר שפנדל יצלול להביא את המפתח, ואז לא נצטרך לחכות לה. פנדל, צלול. נסיכות לא יכולות להישאר כאן לבד כל הלילה, זה מסוכן. אז תיקח אותי אליך. אני אקח אותך עד לבית שלך. אל תישארי, לכי הביתה.
עזוב אותה! עזוב! אתה ראית מה היא עשתה? אני מצטער, אתה צודק. נדבר על זה בבית. סליחה, לילה טוב. בסדר? לא הלכת. בן, הבן. תקשיבי רגע. לא, רגע, מה את עושה? אם אני אראה אחד, אני אתן לך את המשאלה שלי במתנה. אם אני אראה אחד, אני מבקש אינסוף משאלות, אני אתן לך 100. 100? 100 זה המון, כמה את רוצה? אינסוף. אם שנינו נראה את אותו אחד? אז אתה תיתן לי את שלך ואני אתן לך את שלי. אולי תבדקי אם אמא שלך התקשרה? בדקתי כבר. אולי יש לה הודעה או משהו? היינו שומעים. מה מאוחר, היא בטח דואגת לך כבר. אולי היא הלכה לישון אצל חבר שלה ולא יודעת בכלל שאני לא בבית. היא אמרה לך שהיא הלכת אליו? לא, אבל שלשום היא הלכה אליו מהעבדה לכל הלילה. לא אמרה לי כלום. אני רוצה שתתקשרי לי עם השלך. תגידי לה שאיבדת את המפתח, שאת צריכה שהיא תבוא לפתוח לך. לא. את הולכת הביתה, את מבינה? אין אפשרות אחרת. אפשר לישון כאן, לא קר. אי אפשר, הולכת הביתה. למה לא? אם את לא מתקשרת אליה עכשיו, אני מתקשר למשטרה שיודיעו לה שלא הגעת הביתה. ואז גם הם וגם אמא שלך יבואו לקחת אותך. מעדיפה את זה? אתה לא תעשה את זה. תתקשר. אני אמר להם שאתה ביקשת ממני להישאר, שאתה כל יום מבקש ממני. בל. בל. בל, תעצרי רגע, נו. בל! תקשיבי לי רגע. תעזוב אותי! יותר טוב, תלכי. Thank you.